שלום, תודה שחזרתם אליי. הבטחות צריך לקיים. אז הנה, עכשיו נראה סוף סוף את המשפט שאומר, כשיש לנו תת מרחב וקטורי, מרחב בתוך מרחב, מה הן בדיוק הבדיקות שאנחנו צריכים לעשות? אז בואו נצא לדרך. אני מזכירה לכם מה זה תת מרחב וקטורי, נזכר בהגדרה. יש לי וי מרחב וקטורי מעל שדה F, ויש לי W תת קבוצה של V, רק חלק מ-V. W נקרא תת מרחב של V, אם w הוא מרחב וקטורי בפני עצמו, עם אותן פעולות ומעל אותו שדה. לא שינינו שום דבר, רק הגבלנו את עצמנו לקבוצה w. כדי לבדוק אם קבוצה היא מרחב וקטורי, צריך לבדוק את כל עשר התכונות. אבל ראינו שאם w היא תת קבוצה של מרחב וקטורי ידוע, אז מספיק לבדוק רק 4, כי את כל שש האחרות w אוטומטית יורשת מ-v. ולא נצטרך לבדוק אותם. עכשיו אנחנו ננסח את המשפט שאומר שמספיק לבדוק רק שלוש תכונות, נראה מי הן השלוש האלה, ולמה באמת מספיק שלוש אם אמרנו כל הזמן שצריך ארבע, ונראה אפילו איך את השלוש אנחנו מצמצמים אפילו עד כדי שתי בדיקות, אבל לא פחות. אז הנה המשפט, יש לי V מרחב וקטורי מעל לשדה F, ויש לי W תת קבוצה של V. W הוא תת מרחב של V. אם W מקיים את שלוש התכונות הבאות, הנה שלושת התכונות שאותן אנחנו רוצים לקיים. W הוא לא קבוצה ריקה, כלומר ב-W חיים וקטורי, אנחנו לא מדברים באוויר. W סגורה לחיבור, כלומר, שימו לב, אנחנו יודעים ש-V סגורה לחיבור. רוצים לבדוק ש-W, רק החלק הזה סגור לחיבור. מה זה אומר? זה אומר שהפעם, אם ניקח שני וקטורים ב-W, הסכום יישאר ב-W. שוב, אני לוקחת אותם ב-W, מובטח לי שהסכום יישאר ב-V. לא טוב, אני רוצה שהסכום יישאר ב-W, בקבוצה הקטנה יותר. והתכונה השלישית שאנחנו נרצה לבדוק, ג' אומרת ש-W סגורה לכפל בסקלר. שוב, מובטח ש-V סגור לכפל בסקלר. מה אנחנו רוצים? שאם אני אקח וקטור V ב-W ואיזשהו סקלר, F לא, משנה, סקלר F לא משנה איזה, Alpha כפול V יישאר ב-W. נכון, מובטח לי ש-Alpha V נשאר ב-V הגדול. לא, אני רוצה ב-W הקטן יותר. עכשיו, שימו לב, את ב' וג' אפשר לכתוב כתכונה אחת ארוכה. א', אי אפשר לוותר. אנחנו לא מדברים באוויר, תמיד צריך לוודא שלפחות וקטור אחד חי בקבוצה. עכשיו, את ב' וג' נוכל לכתוב במקום כשתי תכונות, כתכונה אחת. בואו נראה איך עושים את זה. אנחנו נקרא לה ב' תגיים. לכל uv ב-w ושני סקלרים אלפא ב-f, אנחנו נרצה שאלפא u ועוד בית v יהיה ב-w. כתבנו פה תכונה אחת במקום שתיים. השקילות בין ב' וג' לב' תגיים ממש ברורה. בואו לרגע נבדוק את זה ליתר ביטחון. נניח שב' וג' נתונים סגירות לחיבור ולכפל בסקלה למה זה נכון אם כך ב' תגיים? למה נכון שאלפא U ועוד בית ה-V גם נמצא ב-W? טוב, סגירות לכפל בסקלר אומר שאלפא U ובית ה-V נמצאים בפנים. סגירות לחיבור אומר שגם הסכום נמצא בפנים. זהו, יש לכם את בית ואת ג' יש את בית תגיים. גם להפך, אם אתם יודעים את בית תגיים, קחו את אלפא ובית עליות 1, תקבלו את בית. קחו את בית עליות 0, תקבלו את ג' אותו דבר. מה ההבדל? פה בודקים שני תנאים קצרים, פה בודקים תנאי אחד קצת יותר ארוך. לפעמים הבדיקות האלה קצת מייגעות, אז לפעמים יותר נוח לבדוק את זה בתור תנאי אחד ארוך, ולפעמים יותר נוח לבדוק שני תנאים קצרים. אבל קבוצה ריקה חייבים תמיד. א' לא משתנה, רק ב' פלוס ג' או ב' תג'. מאחר וזה אותו דבר וזו פעם ראשונה, בהוכחה של המשפט אנחנו נבחר להוכיח דווקא את שלושת התנאים הקצרים. נבחר את א' וב' ג' הקצר במקום את ב' הג' הארוך. אז במילים פשוטות, מה אומר לי המשפט הזה? אם אני נמצאת במרחב וקטורי ואני לוקחת חלק ממנו, אז W יקיים את 1 עד 10, אם ורק אם w יקיים את א' עד ג'. אם אתם יודעים שאתם בתוך מרחב 1 עד 10, אם ורק אם א' עד ג'. אז בואו נוכיח את המשפט. אה, יש לך שאלה לפני זה. אם לא שכחנו לציין בהגדרה ש-W תת קבוצה לא ריקה. זוכרים? במשפט אנחנו מוכיחים ש-W לא קבוצה ריקה. בהגדרה לא אמרנו נתונה תת קבוצה לא ריקה. אמרנו, יש לנו תת קבוצה, היא תהיה תת מרחב, אם היא מרחב בפני עצמו. לרגע לא אמרנו ש-W היא לא קבוצה ריקה, כמו שאמרנו במשפט. האם שכחנו? לא, לא שכחנו, פשוט לא צריך. למה לא צריך? מרחב וקטורי, אני מזכירה לכם, זה עשר תכונות. אם W מקיים עשר תכונות, והוא היה קבוצה ריקה, הוא לא היה מקיים את תכונה ארבע. תכונה ארבע אומר, קיים ב-W אדיש לחיבור. מה היה קורה עם W קבוצה ריקה? אין כלום, אז אין אדיש לחיבור. לכן אנחנו פשוט לא צריכים להגיד את זה. אם במקרה זה יהיה קבוצה ריקה, אנחנו פשוט ניפול בבדיקת עשר התכונות. אבל כשבודקים רק שלוש, נניח היינו מוותרים על זה. והיינו בודקים רק סגירות לחיבור. כלום ועוד כלום זה כלום. כלום כפול סקלר זה כלום. היינו מקבלים שקבוצה ריקה יכולה להיות מרחב וקטורי. אנחנו לא רוצים את זה. חייב להיות אדיש לחיבור. לכן דבר ראשון, תבדקו שאנחנו מדברים על קבוצה שהיא לא ריקה. בהגדרה זה כבר יקרה לבד. במשפט צריך לבדוק את זה בנפרד. זהו. עכשיו אנחנו באמת מוכנים לצאת להוכחה. אז הנה ההוכחה. אני מזכירה לכם. V הוא מרחב וקטורי מעל F, W תת קבוצה של V. בכיוון הראשון, אנחנו נניח ש שדאביו מקיימת 1 עד 10, אנחנו רוצים להוכיח א' עד ג' יש לי 10, יש לי הרבה, אני רוצה להוכיח קצת. אתם מסכימים איתי שזה ילך ממש מהר. W לא קבוצה ריקה, למה? הרגע אמרנו. תכונה 4 מבטיחה לנו, אם שרדנו את 4 יש לנו אדיש לחיבור בדאביל יו. בב׳ אנחנו רוצים להראות ש-W סגורה לחיבור. רגע, אבל סגירות לחיבור זה בדיוק תכונה מספר 1 שגם ככה נתונה. אז זה נתון, אני לא צריכה להוכיח. ג' W סגורה לכפל בסקלר. נכון, גם הפעם זה נתון. זו בדיוק התכונה 6 שכבר נתונה לי. לכן, כל מה שהיה צריך לוודא זה ש-W הוא לא קבוצה ריקה, השאר כבר נתון. הכיוון הזה היה ממש מהר. לא לדאוג, גם הכיוון השני ילך מהר. הנה הכיוון השני. אני יודעת ש-W מקיים את א' עד ג', אני רוצה להוכיח 1 עד 10. הפעם יש לי קצת, ואני רוצה להוכיח הרבה. נזכר שמתוך 1 עד 10, 2, 3, 7, 8, 9, 10, כל שש התכונות האלה, W מקבל בירושה מ-V, W מקבל אותם במתנה, מעצם העובדה שהוא נמצא ב-V וכבר בדקנו את זה ב-V. לכן נשאר לנו לבדוק אך ורק 1, 4, 5 ו-6, שזה משהו שלא קורה אוטומטית. אנחנו צריכים לבדוק 4 במחיר של 3. W סגורה לחיבור. טוב, זה 1. אבל זו תכונה ב', היא כבר נתונה לנו, אז לא צריך לבדוק. ארבע, קיים ב-W אדיש לחיבור. זה כבר לא נתון. לי נתון שהיא לא ריקה, סגירות לחיבור וסגירות לכפל בסקלר. אף אחד לא אמר לי שיש ב-W אדיש לחיבור, לכן אני צריכה באמצעות א' עד ג' באמת להראות שבארבע יש אדיש לחיבור. אבל זה לא כל כך מסובך. לפי א', אנחנו יודעים ש-W לא קבוצה ריקה. זה אומר שיש לפחות וקטור אחד ב-W. תנו לי אחד כזה. ג' אומר שיש סקירות לכפל בסקלר. כלומר, אם אני לוקחת את אותו V וכופלת באיזשהו סקלר, לא משנה איזה, אני אשאר ב-W. עכשיו, רק צריך לבחור את אלפא בצורה חכמה. בואו ניקח את אלפא להיות 0. ג' אומר, ש-0 כפול v נמצא ב-w. אבל זוכרים מה זה 0 כפול v? ראינו משפט שאומר שלא משנה איזה v אתם לוקחים בכל v, בפרט אם ה-v שלי במקרה גר ב-w, אם אני כופלת אותו בסקלר 0, אני מקבלת את וקטור ה-0. זהירות, אני לא מנקדת פה, אתם כבר צריכים להתרגל. סקלר 0 כפול וקטור v נותן את וקטור ה-0, ולכן, וקטור האפס האדיש לחיבור של V יימצא ב-W, בהנחה ש-W לא ריק, ויש סגירות לכפל בסקלר, שזה נתון לנו. הלאה, עכשיו צריך לבדוק את 5, קיום נגדי. שוב, אף אחד לא אמר לי שב-W יש נגדי. ב-V יש נגדי. מי אמר שהנגדי חי ב-W? טוב, אבל אם אני יודעת שלכל סקלר, אלפא V שייך ל-W זה נתון בג', אני הפעם אבחר את אלפא להיות מינוס אחד. זה יבטיח לי שמינוס אחד כפול וי שייך ל-W. אבל זוכרים מה אמר המשפט, מה זה מינוס אחד כפול וי? לפי המשפט, מינוס אחד כפול וי זה הנגדי של וי, זה מינוס וי. ולכן אם מינוס אחד כפול וי שייך ל-W, זה אומר שמינוס וי שייך ל-W. והנה הוכחנו גם את חמש. מה נשאר לנו אחרון? נשאר לנו שש. סגירות לכפל בשכלה, אבל זה הנתון, זה ג'. זהו, סיימנו להוכיח, ראינו את המשפט. 1 עד 10 נכון, אם ורק אם א' עד ג' נכון. בתנאי שאנחנו נמצאים במרחב וקטורי ידוע, שכבר בדקנו אותו. בואו נראה שתי דוגמאות מאוד מאוד חשובות. איך אומרים? בואו נסגור את הפינה הזאת. יש לי וי מרחב וקטורי מעל לשדה F, והנה תת מרחב ראשון, v עצמו, כל v, למה? כי הקבוצה כולה היא תמיד תת קבוצה של עצמה. ולכן v הוא תת קבוצה של v, והוא מרחב וקטורי, זה נתון. ולכן v תת מרחב של v. יש לנו עוד אחד פשוט כזה, רק האפס. אם אני לוקחת אך ורק את וקטור האפס, יש לי תת מרחב וקטורי. אפילו אנחנו קוראים לו מרחב האפס. וכשאנחנו אומרים מרחב האפס, בכל מרחב וקטורי, ניקח את האפס של אותו מרחב, ויהיה לנו את מרחב האפס. שני המרחבים האלה נקראים מרחבים, תרתי מרחבים טריוויאליים של וי. אתה לא אוהב טריוויאלי, אני זוכרת. המילה טריוויאלי לא כל כך אהובה עליכם. אבל הפעם אין ברירה, כמו שראינו. v ברור לנו, זה נתון. אפס, גם זה ממש ברור. למה? שימו לב, אפס לא קבוצה ריקה, יש שם את וקטור האפס. אם רוצים לבדוק סגירות לחיבור, לוקחים שניים ומחברים, אבל מי הם השניים? אפס ועוד אפס. מחברים מקבלים אפס. וכשכופלים את אפל בסקלר, מה מקבלים? אפס. זהו, זה ממש ממש טריוויאלי, זה כל כך פשוט. שהמרחבים האלה נקראים תתי מרחבים טריוויאליים של V. לכל מרחב וקטורי, שני התתי מרחבים האלה תמיד בפנים. ואם V הוא לא אפס, יש לו שני תתי מרחבים לפחות. הוא עצמו במרחב האפס. יכול להיות שבתת המרחב W יש אדיש לחיבור, שהוא לא האדיש לחיבור של V, ששונה ממנו? תחשבו על זה רגע. עצרו שנייה את ההקלטה ותחשבו, האם ייתכן שיש ב-W אדיש אחר משל עצמו? אני מאמינה שהגעתם למסקנה שלא. אי אפשר. האדיש של V הוא אדיש לכל האיברים ב-V, בפרט לאלה שנמצאים בקבוצה W. עכשיו, מה היה קורה אם ב-W היה עוד אדיש משל עצמו? אם היה עוד אחד, אז היה נובע שב-W יש שני אדישים. של V, שנכון לכולם, ושל W, שטוב רק ל-W. רגע, אבל אם W הוא תת מרחב, הוא מרחב. וכמה אדישים יכול להיות במרחב וקטורי, אמר לנו המשפט? רק אדיש אחד. ולכן אין מצב שב-W יהיה אדיש לחיבור שהוא רק של עצמו. זה חייב להיות האדיש של V. זהו. עכשיו, סיימנו הפעם. בשיעור הבא... נתחיל לראות דוגמאות לתתי מרחבים וקטוריים ואיך מבצעים את הבדיקות האלה. אז תודה רבה בינתיים.